כן, בואו נפתור את התרגילים הבאים, וזה הולך ככה. אנחנו נשתמש בכלל הזה, שימו לב, לוג. אני אשאיר את זה בבסיס 10, בסדר? אבל יש פה A בחזקת B. שימו לב, זה לא הלוג בחזקת B. לוג בחזקת B, זה רושמים את זה ככה. אתם רואים לוג A, ואז הלוג הוא בחזקת B. לא זו הכוונה. אם יש לוג A והוא, ה-A, הבפנים של הלוג, הוא בחזקת B, בעצם אפשר לרשום B, כלומר זה יורד לפה, B, לוג A. ניתן דוגמה, לוג A בחזקת 3, אפשר לרשום את זה 3, אני מוריד את החזקה לפה, 3, לוג A. באותה מידה אפשר לנוע מזה לזה, כלומר אם אני רואה דבר כזה, לוג 5, אני יכול להחזיר את החזקה לפה, לוג 5 בחזקת 4. בסדר? זה המשחק. או שנוריד את החזקה לפה, או שנביא אותה מפה לפה בהתאם לשאלה עצמה. אז בואו נראה בכמה תרגילים. ניקח את תרגיל 1, ובואו נראה. יש פה לוג 25 ולוג 5. אני יודע ש25 אפשר לפרק אותו ל-5 בחזקת 2, נכון? לוג 25 זה 5 בחזקת 2, חלקי לוג 5. כמו שאמרנו, הכלל הזה, החזקה יכולה לרדת לפה, קיבלנו שני לוג 5, חלקי לוג 5, צמצם, כי זה וזה אותו דבר כמובן, לוג 5, לוג 5, מצטמצם, וקיבלנו שהתוצאה של זה זה 2. נעבור לתרגיל 2, והנה, יש לנו לוג 3, למטה זה לוג 9, כאשר לוג 9, או יותר נכון את 9, אני יודע שאני יכול לפרק ל-3 בחזקת 2, אנחנו כבר מכירים את זה, והנה כלל, החזקה יכולה לעבור לפה. לוג 3 נשאר פה, ופה החזקה ירדה, קיבלנו שני לוג 3, זה וזה מצטמצם, והנה טעות שתלמידים עושים, אומרים זה וזה מצטמצם, קיבלנו 2. לא, כאשר המצמצמים בעצם יש פה 1, כן? זה 1 וגם פה 1, שמצמצמים. 1 מול 1, יש פה 1, פה 1. 2 כפול 1 זה 2, אבל למעלה יש 1, ולכן זה יהיה חצי. בסדר? שאתם מצמצמים, שלא תחשבו שזה נעלם. הוא לא נעלם. אנחנו בשאלה 3, והנה יש לנו לוג 2. 2, אין לי מה לעשות אותו, אבל 16, אני יודע כבר מניסיון של תרגול של חזקות, שזה 2 בחזקת 4. 16 זה 2 בחזקת 4, לא זוכרים? תנסו במחשבון. אז לוג 2 בחזקת 4. שוב, אם לא ציינתי שכתוב לוג ולא כתוב פה את הבסיס, זה בסיס 10. בסדר? אז לוג 2 נשאר. חלקי, החזקה עוברת לפני הלוג. 4 לוג 2. שוב, צמצום עם צמצום. זוכרים? נשאר פה 1, זה בעצם רבע. רבע ולא 4. אנחנו בתרגיל 4, ושוב. אני רואה פה 32 ו-8. חושב טוב טוב, יש קצת ניסיון של חזקות. ניסיון שלכם, לא ניסיון של מורה. 8 אני יכול לבטא אותו עם 2. 2 בחזקת 3. 32, אני זוכר, זה 2 בחזקת 5. אז שימו לב. לא, במקום 32 אני רושם זה 2 בחזקת 5. ופה 8 זה לוג 2 בחזקת 3. החזקות עוברות לפה, בשני המקרים. קיבלנו 5 לוג 2. ופה קיבלנו 3, החזקה עברה לפה, לוג 2. לוג 2 ולוג 2 מצמצמים, קיבלנו 5 חלקי 3, שמי שרוצה שזה 1 ושני שליש. עוד דוגמה שניקח לנו עכשיו, יש לנו לוג 27, חלקי לוג 243. אז אני יודע ש27 זה 3 בחזקת 3. אז האם 243 זה 3 בחזקת משהו? בואו ניקח מחשבון ונעזר ונראה. ניקח את המחשבון ובואו נראה, נעשה 3 בחזקת 4 נניח, מה אתם רואים? לא, 81. אולי 3 בחזקת 5? יפה, לא. 3 בחזקת 5 זה 243. אז במקום לוג 27 אני ארשום לוג 3 בחזקת 3, שזה 27, ובמקום 243 רושם לוג, מה זה היה? 3 בחזקת 5. לפי הכלל, כבר אתם מבינים, החזקות עוברות לפה, זה 3 לוג 3 חלקי 5 לוג 3. זה וזה מצטמצמים, קיבלנו
3 חלקי 5. אנחנו בתרגיל 6 ואחרון, וזה הולך ככה. לוג 48 מינוס לוג 3 חלקי לוג 2. עכשיו זה שונה מהתרגילים האחרים, פה זה היה לוג חלקי לוג, אבל בואו נזכר בכלל הזה של הלוגים. לוג A פחות לוג B זה בעצם לוג A חלקי B. אז במקום לוג 48 מינוס לוג 3, נרשום לוג, מה זה? 48 חלקי 3, ממש כמו פה, A חלקי B. וכל זה חלקי לוג 2. כמה זה 48 חלקי 3? לא יודעים, יש מחשבון, זה 16. אז לוג 16 חלקי לוג 2. 16, אנחנו יודעים שזה בעזרת 2, אפשר להגיע ל-16, זה 2 בחזקת 4. אז זה בעצם לוג, במקום 16, 2 בחזקת 4 חלקי לוג 2. מעביר את 4 לפה, 4 לוג 2 חלקי לוג 2. לוג 2, לוג 2 מצטמצם, קיבלנו 4. התשובה פה היא 4. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני אודה לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, אז תודה, ביי, ולהתראות.